בכל שנה, בתאריך מסוים, יש יום מיוחד בישראל. קוראים לו יום המעשים הטובים. זה יום כזה שהמון אנשים יוצאים להתנדב. יום שלם שמיועד לתרימה לזולת. עוזרים לקשישים, ילדים חולים, אנשים מוגבלים, אפילו לחיות ולבעלי חיים. באים לשמח בתי חולים, לצחוק עם ילדים, לשיר עם קשישים, כל דבר שמעלה חיוך על הפנים. ככה זה עם ישראל, מקדיש יום בשנה שנועד בשביל לעזור. יום מלא בטוב לב. חלקכם יגידו, למה צריך יום מסוים בשביל להתנדב? למה אי אפשר לעזור בכל ימות השנה? וזה נכון, הרבה אנשים מתנדבים בלי קשר ליום המעשים הטובים. ובאותו יום במיוחד, כל אחד מנסה לפנות מזמנו בשביל לעשות טוב לאחרים. כאלה שאין להם אפשרות לבוא בקביעות במהלך השנה, מקבלים תזכורת בדיוק בתאריך. קום, לך להתנדב. לך לעזור למי שזקוק לך, למי שמחכה לך. זה יום בלי שום עצב או קנאה, כעס או אכזבה. זה יום שיש בו רק שמחה ונתינה.